טוב, שלום וברכה, שמי זוהר, אני עובד סוציאלי קליני ופסיכותרפיסט ומטפל משפחתי, ואני עובד במרכז הקליני של אלי, שזו אגודה להגנת הילד. אולי לפני שאני אתחיל ככה עם התוכן, אני אגיד איזה כמה מילים על המקום שממנו אני מגיע, אלי, האגודה להגנת הילד, כי זה בעצם יכניס אותנו ככה לאווירה. אז האגודה להגנת הילד זו עמותה שהוקמה לפני 35 שנים בערך, על ידי דוקטור חניתה צימרין, שעד היום עומדת בראשנו, כשמטרת העמותה בעצם היא להתמודד עם נושא ההתעללות בילדים. כשאנחנו מדברים על כל סוגי ההתעללות, אנחנו מדברים על התעללות פיזית, התעללות מינית, התעללות נפשית, הזנחה ודחייה חברתית. לעמותה שלנו, לאגודה, יש מספר מחלקות. המחלקה שאני מגיע ממנה נקראת המרכז הקליני, שבו אנחנו נותנים טיפול פסיכולוגי לילדים נפגעי התעללות. אנחנו גם מטפלים במבוגרים שנפגעו בילדותם, כי אנחנו גם אותם רואים בעצם כילדים נפגעים. ואנחנו גם מטפלים, לפני קצת יותר מ10 שנים, נכנסנו לנושא של טיפול בילדים ונערים שפוגעים מינית בילדים אחרים, אם זה ברמת אבחוני מסוכנות, ואם זה ברמת טיפולים קבוצתיים או פרטניים. בנוסף יש לנו מחלקת הסברה שמטרתה מניעת התעללות בילדים. מחלקה הזאת עובדת מול ילדים. מול ילדים אני לא יכול לבוא ולתת הרצאה כמו כאן, כי אני אשמם אותם, אז הקמנו תיאטרון ממש מקצועי שמונה במאים, מחזאים, תפאורנים, שחקנים. יש לנו הצגות והסברות שהן לא הצגתיות לילדים מגיל הגן למעשה עד גיל י"ב בכל סוגי הפגיעות. חלק מההצגות, אגב, אני קורא לזה תורגמו לחרדית, כלומר יכולות, קיבלו את אישור של רבנים ותורגמו בעזרתם גם של אנשי חינוך חרדים ומועלים, כשההצגות האלה אגב מועלות השחקנים או השחקניות הם דתיים או דתיות גם. ובעצם יש מחלקות נוספות, אני לא אלאה אתכם, יש את הקו החם שאליו ניתן להתקשר, להפנות מקרים, להתייעץ עם אנשי מקצוע וכן הלאה. לפני מספר שנים שמנו לב שהרבה מהמקרים שמגיעים אלינו לאלי של פגיעות בילדים הם מקרים שמעורב מחשב בדרך כזאת או אחרת בהתעללות בילד. ואז בשלב מסוים הבנו שאין לנו ידע בנושא, ואנחנו צריכים להקים מחלקה שגם תרכוש ידע וגם תדע לטפל בילדים האלה. לאחר ההחלטה הזאת, שתוקם מחלקה, אני נתבקשתי להקים את המחלקה ולעמוד בראשה. הסיבה שביקשו ממני לרכז את המחלקה הזאת היא כי אני באלי נחשב הגאון מחשבים שלהם. הסיבה שאני נחשב גאון מחשבים באלי כי אני יודע קצת איך עובדים עם הוורד. מה שלא מעיד על הגאונות הגדולה שלי, אלא על המצב הקשה של החברים שלי במקום העבודה, ואני חושב שזה משהו שהוא קצת סימבולי ומשליך אלא ככה קצת נותן תמונת מצב, כי כל החברים שלי באלי שהם אנשי מקצוע ועם תארים אקדמיים מתקדמים וכן הלאה, שלא יודעים על המחשבים, אין לי כל ספק שהילדים שלהם מבינים וכן יודעים. ואני חושב, אנחנו נדבר על זה בהמשך. יש לי כבר מחשב? יופי, תודה. אז למעשה מה שאנחנו נעשה, מה שאני רוצה שנעשה היום, אני אעבור לפה. זה עובד? כן, אני בעצם... אוקיי, תודה. אנחנו בעצם נעבור על סוגי הפגיעות, ואנחנו נראה איך הפגיעות האלה נמצאות גם ברשת. למעשה, האינטרנט, וזה אחד הדברים, אחד הכשלים שלנו המבוגרים, אנחנו עוד לא מבינים שהאינטרנט הוא העולם. העולם כבר לא כאן, העולם כבר שם, הפך לשם. אנחנו עוד חיים פה במטריקס, כמו שאומרים, הילדים שלנו כבר מזמן לא חיים פה, אנחנו לא גרים באותו מקום. ולמעשה מכיוון שכל מה שיש בעולם שאנחנו מכירים, יש גם בעולם הווירטואלי, בעולם האינטרנטי, גם כל סוגי הפגיעות וכל סוגי הסכנות קיימות גם בעולם האינטרנטי. ואנחנו נראה איך זה קורה. ואנחנו נתחיל, אם דיברתי קודם על סוגי הפגיעות, זה אנחנו לא צריכים כרגע. אם דיברתי קודם על סוגי הפגיעות, אז בואו נתחיל רגע עם הפגיעה המינית. אני רוצה עוד, לא הפחידו אתכם מספיק היום, אני רוצה עוד קודם לכן להרגיע, אנחנו לא ניכנס לאף אתר בעייתי. אנחנו נראה בעצם איך כל הסיכונים וכל הסכנות וכל הבעיות נמצאים באתרים הכי so called נורמטיביים, האתרים היומיומיים, אם זה וואלה ואם זה גוגל ואם זה נאנה וכן הלאה, שכולנו נכנסים אליהם, או כל מי שנמצא באינטרנט, נכנס אליהם למטרות הכי תמימות ויומיומיות. אז כשאנחנו מדברים על פגיעה מינית אפשר לעשות חלוקה, ככה דיכוטומית לשני סוגים. אנחנו קוראים לזה פגיעה עקיפה ופגיעה ישירה.
פגיעה עקיפה היא בעצם חשיפה של הילד לאתרי פורנו, לאתרים מיניים, לאתרים פורנוגרפיים, שבהם בעצם הילד חשוף לתכנים מיניים שלא מתאימים מן הסתם לגיל שלו, לא מתאימים לרמת הידע שלו, לא מתאימים להבנה שלו. ויש מקרים שאני מספר את זה, והורים אומרים לי, בסדר, אז הילד ראה קצת פורנו. אז מה? גם לנו בשנות ה-80 הרחוקות הייתה איזו חוברת מתחת למזרון, וסיפרתי לעצמי שאמא לא יודעת על זה. התשובה שלי לכך מתחלקת לשתיים. ראשית, גם אותם נערים בגיל ההתבגרות שהייתה להם את אותה חוברת, היו נערים בגיל ההתבגרות, היום ילדים כבר מגיל 6-7 חשופים לתכנים מאוד קשים, וגם ראיתי ילדים בגיל הגן. ושנית, יש הבדל עדיין בין חוברת קפואה שלא זזה, שבה יש תמונה כזאת או אחרת, לבין כל התכנים המאוד בעייתיים. עכשיו, החשיפה הזאת לתכנים יכולה להיות במכוון, הילד נכנס ומחפש, יכולה להיות במקרה. שימו לב, אם אני כותב בגוגל את המילה עולם, אוקיי? ועושה חפש, אז אני מגיע לוויקיפדיה ותמונות של עולם, ועולם המשפט, ועולם התורה. פה אני מגיע כבר לעולם ענת. אם אני לוחץ על זה, הגעתי כבר לעולם הסק של ענת, שאנחנו רואים, יש פה בעצם את הכל. עוד לחיצה אחת ואני בפנים. אם אני כותב בגוגל את המילה סיפורים, ילד רוצה לקרוא סיפורים כאלו אחרים, אז אנחנו מגיעים לכל מיני סיפורים כאלו אחרים באמת, ופה כבר יש לי סיפורים גו-גיי, סיפורים הומוסקסואליים כאלו אחרים, ומכאן אגב למטה אני נכנס כבר להרבה דברים אחרים שאני לא רוצה לדעת עליהם. בטח לא רוצה שהילדים שלנו ידעו עליהם. דוגמה נוספת ככה לסמר את האוזן, אם אני כותב בגוגל את המילה שיר, מה יותר נאיבי משיר, נכון? אז אני מגיע לוויקיפדיה וכן הלאה, שזה נחמד, וכאן אני מגיע, אם תשימו לב, פה ענת. ענת יוביל אותי לעולם הסק של ענת שכבר הכרנו, ואם אני לוחץ כאן, אני מגיע עוד פעם מהר מאוד לאתר בעייתי. עכשיו, אחת הבעיות עם האתרים האלה, הילד בעצם נחשף לתכנים שהוא לא מכיר. מבחינה פיזיולוגית הוא חווה גירוי מיני, ואני מדבר גם על ילדים בגיל 5 ובגיל 4 ובגיל 6 ו-7. בדרך כלל, מהניסיון שלנו בעולם החילוני זה מתחיל מגיל 4-5, בעולם הדתי זה מתחיל ככה מגיל 8-9. ואז הוא בעצם חווה מצד אחד סוג של הנאה, מצד שני הרבה בעייתיות. הוא נחשף לתכנים שמגרים אותו וגורמים לו כאמור את אותו גירוי שהוא על פניו נעים לו. מצד שני, הוא גם חווה איזושהי מצוקה, כי כל התכנים האלה גורמים לו לאיזושהי חרדה ומצוקה רגשית. עכשיו, הוא נכנס לזה, גם אם הוא ייכנס לזה פעם אחת בטעות, בפעם הבאה הוא כבר ייכנס לזה במכוון. כי הוא כבר למד איפה זה וזה מענה אותו, גם זה אסור, וזו סיבה בפני עצמה מספיק טובה לעשות את זה. אנחנו יודעים שמים גנובים ימתקו, ויש לנו היום מקרים, לא רק היום, לאורך השנים, מקרים בעלי של ילדים שהגיעו אלינו, כי היה חשד שהם עברו התעללות מינית, היו להם את כל הסימפטומים של טראומה על רקע של התעללות מינית, ולאורך הטיפול או באבחון התברר שהם אכן עברו התעללות מינית, אבל לא פגע בהם אדם. הם לא נפגשו עם אף אחד לא נגע בהם מבחינה פיזית. כל הסימפטומים הם לחלוטין פועל יוצא של חשיפה לאתרים פורנוגרפיים, של חשיפה לתכנים מיניים מאוד בעייתיים. כלומר, היום ויש מקרים שבתוך טופס, קבלת טיפול, כשיש לנו את הטופס שם הילד, סוג הפגיע והפוגע, אנחנו ממלאים בהפוגע האינטרנט. כלומר, כי בפירוש האינטרנט הפך למשהו פוגע מינית בפני עצמו, עוד לפני בכלל שהילד חווה איזשהו מגע פיזי בעייתי, או נפגש עם מישהו. הסוג השני של פגיעה מינית היא פגיעה ישירה. פגיעה ישירה היא כבר פגיעה שבה הילד נפגש עם אדם למטרות קיום יחסים מיניים כאלו או אחרים. איך זה קורה בעצם? הילד ואותו אדם נפגשים באיזשהו פורום שבו אנשים יכולים לדבר אחד עם השני. הפורום היותר נפוץ היום הוא הפייסבוק, ששם יש את אותם צ'אטים וכולם חברים של כולם הרי. אבל זה גם דברים אחרים. אנחנו יכולים להיכנס בצ'אטים, בפורומים, ICQ וכיוצא באלה. רק אתמול שמענו על עוד מקרה של אדם שפגע מינית בהרבה מאוד ילדות שאותם הוא הכיר דרך האינטרנט. לי באופן אישי בחיפה יש נערה בטיפול שנפגע על ידי אדם מבוגר שהתחזה לנער לאורך הרבה זמן. דיברו ב-ICQ ובמסנג'ר, ובסופו של דבר התברר לה שהוא סב לנכדים והוא אכן פגע בה. אני לא אכנס למקומות האלה, אני כן יכול לומר לכם שאם אתם תיכנסו לכל צ'אט של נאנה, צ'אט של וואלה, צ'אט של תפוז,
עיקר התעבורה. צ'אט זה מקום שבו אנשים יכולים להיפגש ולדבר על תכנים שמעניינים אותם. ויש חדרי צ'אט, ויש המון תכנים, וכל אדם, אם זה הכנת שיעורי בית, ומוזיקה, וטיולים בארץ, וטיולים בעולם, וכן הלאה וכן הלאה. וכל אדם יכול לפתוח חדר צ'אט בנושא שמעניין אותו. רוב החדרים, רוב התכנים הם מיניים פורנוגרפיים. כלומר, ילד שרוצה לדבר עם ילדים אחרים לקראת הבגרות במתמטיקה, לקראת הגיוס, או על בית"ר ירושלים, או על מוזיקה שהוא אוהב, בהכרח בהיותו בתוך הצ'אט יהיה חשוף גם לילדים, גם לאנשים שנכנסים על מנת לחפש ילדים ונערים, לפגוע בהם מינית, לקיים איתם יחסי מין. אני לא פעם יוצא לי ככה כשאני עושה הכשרות לאנשי מקצוע, נכנס לצ'אט כזה, אומר להם, תנו לי, אתם רוצים שאני אהיה ילד או ילדה? נאמר ילד, תנו לי שם של ילד בן גילנו, אומרים לי, אני יודע מה נועם, בעד כמה אתם רוצים שאני אהיה? אני מכניס ותוך פחות מדקה, מתחילים לצוץ לי שמות של אנשים שרוצים לדבר איתי, רק הניקים, ניק אגב זה השם שאדם בוחר לעצמו באינטרנט, אני יכול לכנות את עצמי באיזה שם שאני רוצה, האינטרנט הרי מאפשר לנו אנונימיות מוחלטת, נכון? זאת אומרת שרק הניקים לא מתירים שום מקום לספק, הם לא צנועים בלשון המעטה. זברה לא צריכה לעשות שום דבר על מנת להתערף, כדי שהאריות והנמרים יקפצו עליה. היא צריכה לעמוד שם ולאכול דשא, לאכול עשב, והם כבר יקפצו עליה. אני נכנס לצ'אט כזה, ואני לא מדבר עם אף אחד ולא נכנס לאף חדר. החדר הראשי בצ'אט נקרא לובי. כל מי שבצ'אט נמצא גם בלובי. אני רק נמצא בלובי, תוך פחות מ5 דקות כבר לא מעט אנשים רוצים לדבר איתי ומציעים לי הצעות. יש לנו פעילות לילדים שככה מכיתה ה' עד כיתה י"ב שנקראת סכנה אונליין. אני מגיע לפגישות האלה עם הילדים ואני שואל אותם, ואני אגב יכול לומר שעשיתי את הפעילות הזאת מדן ועד אילת, כי המקום הכי צפוני היה מרום גולן, והמקום הכי דומי היה אילת ויישובי חבל אילות, דרך כמעט כל מה שבאמצע. ואני מדבר גם על מקומות דתיים וגם על מקומות חרדים, ויצא לי להיות בישיבות חרדיות בירושלים ובאילת ובמקומות נוספים. ואני שואל אותם את השאלה, מי באינטרנט דיבר אי פעם עם מבוגר שהוא לא מכיר? 100% מהידיים מורמות. מי באינטרנט דיבר עם מבוגר שהוא לא מכיר? ששאל אותו מוכן לדבר על הכל? זה בדרך כלל השאלה מקדימה. 100% מהידיים מורמות, וקצת היה גיחוך ככה שוואו, איך הוא יודע את זה. מה שאלתי, מי דיבר עם מבוגר שהוא לא מכיר? שרצה או דיבר על מין או על מיניות, והציע לו הצעות, שוב 100% מהידיים מורמות, וזה לא משנה אם אני עושה את זה בחיפה בפני ילדים בכיתה ו' או בחולון בפני ילדים בכיתה י"א, בנים בנות כאחד. אז זה ככה לגבי הפגיעות המיניות. אני רוצה לעבור לפגיעה הרגשית, להתעללות הרגשית. ופה ככה, איך בעצם אפשר לפגוע רגשית בילד? הדרך לפגוע רגשית בילד היא באמצעות תכנים. איך הורה, לא פעם מגיעים אלינו כשאנחנו מדברים על התעללות נפשית בילדים, אז הרבה פעמים מי שמתעלל בהם זה לצערנו ההורים שלהם, דרך השפלות ודרך איומים ודרך הפחתת ערך וכן הלאה וכן הלאה. והדברים האלה קורים גם כאן, כי בעצם אחד הדברים שמאפיינים את האינטרנט הוא הפתיחות הטוטלית. החברה הדמוקרטית הגדולה בעולם, ככה קוראים לזה, נכון? וכדי לתת לכם דוגמה לעד כמה סובלנות לפתיחות יש בתוך האינטרנט, אני רוצה להראות לכם אתר אינטרנט שמגדיר את עצמו כאתר של פדופילים. הוא אגב אתר חוקי לחלוטין. אני דיברתי עם חברים שלנו, עורכי דין מהמועצה לשלום הילד, שאמרו אנחנו מתים לתפוס את האתר הזה, אבל הוא חוקי לחלוטין. אני פשוט מראה אותו כדי להראות לכם, הנה כתוב פה בפירוש, האתר היחיד בשפה העברית המספק תמיכה רגשית ומידע חיוני לאוהבי ילדים, לאנשים שאוהבים ילדים. ממש ככה. זאת אומרת שזו דוגמה, באתר הזה לא נפגעים ילדים. אני נותן את הדוגמה הזאת, גם ילדים לא נכנסים לפה. אני נותן את הדוגמה הזאת כדי להראות לכם עד כמה האינטרנט פתוח, אם זה כתות למיניהם ואם זה בעיות אחרות. אני רוצה לספר לכם, למשל, אם אנחנו מדברים כאן על נוער ועל פגיעות נפשיות ורגשיות. מישהו שמע פעם את המונח פרו-אנה? פרו-אנה למעשה זו איזושהי גישה שרואה באנורקסיה והפרעות אכילה לא מחלות נפש אלא דרך חיים. ולמעשה מדובר בנשים ונערות בעיקר, גם הרוב מבחינה מגדרית הם נשים, אבל יש גם גברים, שמעודדות את האנורקסיה, שהן בעצמן סובלות מהפרעות אכילה, ומעודדות ומעוניינות בעצם שיתירו להם להיות עם הסימפטומים, לא יטפלו בהם, לא יפריעו להם בעצם, ומעודדות זו את זו לרעוב. עכשיו,
ברוב מדינות העולם, וכמובן האינטרנט מספק להם פלטפורמה מצוינת, ויש להם